ירושלים מלאה בתיירים שמסתובבים ונהנים באוטובוסים, ברכבים, ברגל ובאופניים. אבל האם שמעתם על אופניים חשמליות? Bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. אופניים לכל דבר ועניין, כפי שאת רואה, הילוכים, ברקסים, יש פה תוספות מיוחדות של מרות, של פנסים. כי משרד התחבורה החליט לעזור פה לאנשים במדינה הזאת שנהייתה צפופה, ונכניס בעצם כלי תחבורה חדש, זה אופניים חשמליות, לכן זה מותאם לכביש. מתגלגלים בשביל ירושלים הוא עסק שהקימו שני חברים צעירים. זה התחיל שעליתי לישון, חלמתי חלום שאני רואה את הרכבת ככה עוברת במסילות שלה, ואת האופניים חשמליות עוברות בצד הדרך. למחרת בבוקר כבר התחלתי ל... לתכנן, לחשוב. אחרי מספר חודשים התחלנו כבר לגלגל עניינים, לחסוך, להוציא את החסכונות שלנו, וקנינו את האופניים. קהל היעד הוא תיירים מהארץ ומחול שרוצים לשלב בין טיול לבין מעט פעילות גופנית. ממש מעט. מגיל 14 כל אחד בעצם יכול לרכוב על זה. זה מותאם לתקן של משרד התחבורה. יש פה סוללה מאוד חזקה שמתאימה לעליות ולתוואי השטח של ירושלים. יש לנו כאן את ידית הגז. יש פה את ההילוכים, כמו שאת רואה, כמו בכל אופניים רגילות, ויש לך כאן לוח בקרה שבעצם מראה לך כמה סוללה יש לך, אם נשאר, יש לך פנס וחיבור לזרם וגם צופר. אם הן חשמליות, למה יש פדלים? אם בן אדם החליט לקחת את זה לסיור נורא ארוך, יש לנו מישהי שהתעניינה לשלוש חודש לקחת את האופניים, הסוללה לא תספיק. התענוג לא יקר בכלל, 35 שקלים לשעה ותמצאו את עצמכם רוכבים עד הכותל. המנוע, מבטיחים יוסי ואליסף, יעלה גם את העליות הקשות ביותר.